אוקיי, התנועה הבאה, מה שהראיתי לכם, אני מדגימה שוב. תסתכלו עליי. לוקחת את שתי הידיים, חצי סיבוב, מחליפה ידיים, פותחת. עכשיו, היא מכופפת את היד, מכופפת, ומסתכלת עליי, וצד שני, מכופפת. אני לא זאת שזזה, היא זאת שזזה, היא פשוט לא זזה עכשיו. אבל אז זאת צריכה לזוז. שחררי ידיים, שחררי. תביאי לי כאן, תשחררי אותה. את זזה, תזוזי. זזה לשם. אני זאת שמזיזה, היא זאת שזזה. אוקיי? ושוב. רגע, לא סיימתי. משחררת. ומסובבת בחזרה. וחזרנו. שוב, מההתחלה. לא הבנתי את הסיבוב. אני מעלה שוב, זה לא קשה בכלל. שוב. בנות, רגע, לפני שאתם עושות פעם אחרונה ברצף. בואי. שתי ידיים. לא, רק תרגיל. שתי ידיים. חצי סיבוב. פותחת את הידיים. 1, 2, 3, 4. עוזבת יד אחת. מסובבת ומההתחלה. אני לא מצליחה. בנות! אחרי שאנחנו עושים את האלכסונים, את הפאנל מורה, אז ממשיכים להתחלה.